טוב, אז היום אני אבנה לכם לגו מסדרת וואן פיס. טוב, את זה לא צילמתי לכם, מצטער. זה מוואן פיס, זה הדמות הראשית, לופי. עכשיו נבנה את הנבל שלו. מוכנים? יאללה. שמעו, זה מספק. זה שונה. שלישי. בדיקת ערנות, לשים לייק וסאב מיד. והנה החוברת שלו ועוד כלי. יאללה, בוא נתחיל. לראשונה נאסף לצד. ככה בונים מסודר. זהו. הופ. כבר החלק שאנחנו עושים. חבילה שנייה. ופתחנו. ויפה. כל אחד מסתכלת עוד צד. כל אחד יש צד. טוב, זה החלק הראשון שאנחנו כבר עשינו. עכשיו פותחים את החבילה השלישית. הופ. פתחנו את החבילה השלישית והופלה. אוקיי, אנחנו צריכים חום קטן, וכפול 2 עוד חום קטן, ולקחת שחור קטן. רק נחפש אותו. 1, 2, כי זה כפול. עכשיו לוקחים את זה, לוקחים ככה. הופה, יפה. לוקחים את זה כמו רגליים. ומי שבקרת זה כאילו קרש חיתוך בקרת. ככה שזה וואו. זה לוקחים פה ולוקחים עוד אחד, שמים בצד שני. בום.
עכשיו צריך לקחת 2 כאלה. מי שעכשיו קונה לגו כזה של הוואן פיס, אז הנה, ממש מדהים. אוי, דבר ראשון טעינו. את זה היינו צריכים. כל מי שעושה את הטעות הזאת כמוני, עכשיו להגיב תגובות. זה הזמן המתאים. זה צריך לפרק עכשיו. עכשיו אני הבאתי במיוחד לסרטון הזה חולץ. הנה החולץ שלנו. אז תקלום שנתקע עם חולץ. מהזאת לוקח את זה. לוקח את זה. אמור לעשות ככה. ראיתם? חילצתי. הופה. אחד כאן. והשני לכאן. עכשיו את זה מכניסים ככה. אם מישהו בונה לגו מקולקציית וואן פיס, אבל את הלגו ליצן, אז כרגע יש לו מדריך. לוקחים מיני עיגול אפור ועיגול אדום, שם מחברים. לוקחים את זה, מסתכלים על אלה, רגע, אני גם לא מצליח. אויש, תברק. אז לוקחים את זה ככה שלקח לי הרבה זמן, לא שמתי לב, אבל בסוף יצאנו אותו. הלאה. הבא בתור, סוגרים על זה עם קיר, עוד קיר, אבל ככה כזה צריך להיות. ולוקחים חלק חום כזה, אבל עכשיו באפור. הנה, טוב, פעמיים, שמים אחד פה, לוקחים עכשיו את השני, ועכשיו עוברים לשלב הבא. אז צריך לקחת אפור כזה, איתו שטעינו מקודם, ואפור כזה חלק. אותם מחברים ביחד, יצא לנו ביחד כזה. עכשיו אותם צריך לשים פה. נקה. אז כן, צדקנו פעם, אבל הפעם צריך לעשות את זה כפול. אז אם ניסיתם לחבר את זה, זה לא נכון. לוקחים את זה, שים את זה ככה, עכשיו גם את השני. יופי, הצלחנו. טוב, אז עכשיו צריך 2 כאלה. וצריך עוד, כמובן אם לקחנו 2 כאלה, צריך עוד 2 כאלה, כמובן. וצריך עוד, רגע, 2 כאלה, תזכרו. 2 כאלה, בום.
עכשיו החלק הזה 2, חלק שטעינו איתו בהתחלה. לוקחים את זה, מכניסים את זה ישר, לוקחים אחד קטן, מכניסים אותו חזק, ואז אנחנו לוקחים חלק מיוחד. הנה, טוב. ככה מכניסים אותו. לוקחים את זה, מכניסים לכאן. אני חושב שעושים ככה. עכשיו לא נסתכל. אני חושב שעושים ככה. עכשיו אני אגיד לכם אם זה נכון. אוקיי? צדקתי. אני אסתבר שהיינו צריכים 6 כאלה. אז תביאו מיד עוד כאלה. מהר. עכשיו לוקחים עוד אחד. ככה. רק נחפש עוד. הנה מצאתי. לוקחים את זה. אני אסדר את זה טיפה, כי אני רוצה שזה יהיה ישר. ולוקחים את זה. אז שאני אעשה ככה, אני פשוט לא רואה את החלקים, כי אני אעשה את זה דרך הוידאו. אני בונה דרך הוידאו. עכשיו צריך להמשיך. עברנו דף, כל הכבוד לכם חברים. לוקחים את זה, שמים את זה בצד השני, וכבר יש לנו את הגוף. כל הכבוד. אך פעם צריך לעשות כפול 2. לוקחים 2 כאלה. 2 כאלה, שמים אותם אחד כאן. אוי, שמים שתי חלקים, שתי אלה, כי זה כפול. אחד כזה צריך אחד. כל הכבוד לנו. עכשיו סיימנו. אני חושב שזה הולך לכאן, אבל נסתכל שלא נטעה. טוב, אז צדקתי. קים את החלק השני. עושים לו בדיוק כמו קודם. בום, ויש לנו גם ידיים. מקודם שבניתי את לופי, אז היה לנו טעות קטנה וקריטית. אז הפעם לא נעשה שוב את הטעות הזאת. לוקחים 2 כאלה, 1 כאלה, זה, מים אותו כאן, וזה. עכשיו צריך עוד אחד כזה ראיתי, עכשיו נחפש אותו. הופ, מצאנו. שמים אותו כאן. לוקחים 2 ורודים. לא כי זה כפול, כי צריך לעשות לו ככה. עכשיו השני ככה.
לוקחים אחד כזה, כאילו 3. וכמובן, ראיתם את זה? הופ, רגע. וכמובן שתיקחו עוד 3 לאחר כך. כי אני אומר לכם שתצטרך 3. עכשיו לוקחים ירוק, שחור, אחד על השני, ואנחנו לוקחים, איפה? הנה, עיגול קטן כזה, ככה, לא עובד, שמים אותו פה, לוקחים את זה, נשים לכאן, וכמו שעברתי, באמת היינו צריכים את זה. תעקבו ליד סרטונים. טוב, אז עכשיו צריך לקחת אחד ארוך של 4 ועוד 2 כאלה. לקחת 2 ורודים, לקחת 2 בז' כאלה, ועושים ככה. כ2 בז', לוקחים את זה, עושים ככה. תקשיבו עד הסוף, כי זה חלק מאוד חשוב. לוקחים אחד, מכניסים לו את השני, לוקחים עוד אחד, וכל הכבוד למי שהצליח עד עכשיו. עכשיו לוקחים את זה, שמים ככה, מוסיפים את זה למעלה, וכל הכבוד לנו. אנחנו צריכים עכשיו 2 כאלה. אחד מקדימה, אחד מאחורה. עכשיו תהפכו את זה לככה, אז תסתכלו איך התקדמנו. לוקחים 4 דומים כאלה, 1, 2, 3, 4, הם כמו דובדבנים חמודים. ולוקחים כל אחד מהם, מסתכלים על זה בעיניים, ואומרים לו, תיכנס. לוקחים את זה, מסתכלים לו בעיניים, אומרים לו, תיכנס. לוקחים את זה, כמו שאתם יודעים, תיכנס. זה, תיכנס. עכשיו מכיוון ששמים את זה, צריך לקחת 4 כאלה. עכשיו 1, 2, 3, 4. שמים את זה, מסתכלים לו בעיניים ואומרים לו, תיכנס. רגע, הוא לא נכנס. מה הבעיה איתו? שלא הכנסנו אותו. תיכנס. לוקחים אותו, אומרים, מסתכלים לו בעיניים ואומרים לו, תיכנס. כל הכבוד. כמו שאתם יודעים, תיכנס.
התקדמנו. כרגע צריך... אויש! את הדבר הזה. נראה כמו אף של ליצן. כי אנחנו בונים כרגע כמו ליצן. לוקחים את זה. לקחנו... לוקחים 2 כחולים כאלה. לוקחים את המשטח הזה. לוקחים את זה. לוקחים 2 כאלה. 1 ו2. ולוקחים דבר אחרון וחביב את אביב. סתם. למה אתה לא עומד? מצחיק, אה? זה נשים לפה. לוקחים את זה כאן. לוקחים את זה לפה. גם את זה לפה. שתי לכך. עכשיו את האף. אני חושב שאנחנו נצטרך להכניס ככה. אבל בואו נראה. אז כן, כמו תמיד חברים, צדקתי. זה לפה. ועכשיו אנחנו צריכים את העיניים שלו. לא כזה משנה איך הכנסתם אותם, את העיניים. כן, זה לא כזה משנה. הכנסתם את העיניים. רק תדאגו שהם יהיו נראים אותו דבר. אפשר אחד יצא לכם ככה עין, אז גם את השני תשימו ככה. הופלה. עכשיו את זה נצטרך לחבר לפה. הופלה. עכשיו, ועם אחד כזה, ולוקחים עוד. איפה הם? 2 כאלה. ואחד כזה. כמו שניחשתם כנראה, אנחנו עושים עכשיו את השיער. רק רגע. טוב, אוקיי, בוא נמשיך. את זה כאן. זה לפה. אויש. נפל. הופה. זה ככה. ואת זה פה. עכשיו נצטרך 2 כאלה. אחד כזה. אחד כזה. ואחד כזה. אז דבר ראשון צריך לקחת את זה. ככה. הופלה. ולקחת את זה. ואז אותך חמודי לי. זה לפה ולכאן וסיימנו.
עכשיו לוקחים אחד כזה, תסתכלו ככה, ועוד אחד. רגע. אז זה, פרקו, שימו את זה ככה, וככה זה נכון. יופי. עכשיו צריך לקחת אחד כזה. עכשיו אותו. טוב, אז טעינו גם פה, תוציאו אותו. ושמים. לא, נופל. שמים. בואו נבדוק. ככה. ועכשיו נחזור לאיפה שהיינו. זה לוקחים, עושים אותו דבר. למטה. הופלה. איזה מכוער יהיה. סתם. חתך. עוברים לשלב. טוב, אז חזרתי. זה צריך. ואת... לא, רגע. אנחנו לא בשלב הזה. זה לשלב הבא. עכשיו את זה, גם לא עכשיו. צריך את זה, כזה. אחד. אחד כזה. אחד כזה. אחד כזה. עכשיו לוקחים את זה לפה. את זה לפה. זה ככה. זה כאן. זה ככה. היינו צריכים עוד אחד כזה. אותו שמים פה. למה? ככה. ככה. יפה, שלח. טוב, סליחה, יאללה. קצת רעשי. טוב, נמשיך. עכשיו עשינו כל מה שאנחנו צריכים בחלק הזה. אנחנו בחלק 25, מי שלא עקב. צריך לקחת אחד כזה. עכשיו הגענו לשלב הזה. אחד כזה. פעם לא נטעה. 2 כאלה. ואחד כחול כזה. עכשיו את זה אנחנו צריכים לשים פה. לוקחים את זה. שמים אותו. כאן.
יופי. לוקחים את זה, שמים אותו כאן, אחד למעלה, ככה, לוקחים את זה, שמים אותו, רגע, כזה. זה מחובר טוב. עכשיו לוקחים אחד כזה, אחד כזה. טוב, אותם צריך לשים ככה. זה כאן, זה, את זה. צריך ככה, כאן לשים טוב. כל פעם אנחנו מתבלבלים בזה, מבלבל. רגע, אנחנו זה נכון. שוב פעם לא נכון. זה, זה, אוי. זה. טוב, אז כן עשינו נכון. זה דבר ראשון. זה צריך... רגע. גם זה. כמו בהתחלה. ככה. סוף כל סוף. את זה היה צריך לשים. רגע. ככה. עכשיו זה נכון, כמו הצד השני. יאללה, ממשיכים. טוב, אז עכשיו לוקחים 2 כאלה. אחד כזה. ו10 כאלה. עכשיו תספרו איתי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אוקיי, יש לנו בדיוק כזה. וזהו. את זה לוקחים ככה, עושים ככה, ובום. עכשיו את זה עושים. זה מאוד קשה עכשיו. 1, בום, 2, בום, 3, בום, 4, בום. עוברים שלב. אחד, בום, 2, בום, 3, בום, 4, ככה בדיוק. שורה הבאה. בדיוק נשאר לנו 2. כמו שצריך לשים. אחד ככה. אחד.
לוקחים אותו, שמים לו כאן את זה על הראש. פלא. עכשיו לוקחים... נפל. 4 כאלה. שמים 1, 2, 3, 4. אוקיי. שלב הבא. צריך לקחת כזה של 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. יפה. 4 כאלה. פשוט להתחיל לעשות ככה. לא יודע למה ככה כתוב לי. אני אעשה מה שכתוב. טוב, סיימנו את זה. עכשיו... רגע. מסתבר של הסינוך. תקחו את שתי אלה. תקחו את זה 1. גם את זה 1. זה תעשו ככה. עכשיו, שלב הבא. קחו 2 מקלות של 4. שמים 1, 2. בדיוק. לוקחים את הכחול הארוך הזה של 1, של 2, 4, 6, 8 וזהו. עם אותו ככה. בדיוק. לוקחים 4 כאלה. ומסדרים אותם ככה. אני לא יודע בדיוק מה זה קשור. הדבר נראה כמו דיאנה ירוס. שזה סירה? נראה לי שזה סירה. עכשיו צריך 4 כאלה. 2, 3, 4. עדיין הופכים. שמים את זה פה. רוב הסיכויים שזה סירה. מי שחושב שזה סירה, שיכתוב, לא שיכתוב, שישים לייק וסאב. בדיקת ערנות, כל מי שעוד לא עשה לייק וסאב, עכשיו. בום. עכשיו לוקחים 2 כאלה, 2 כאלה, כי זה כפול. שים ככה 1 איפה שקניתי זה הצטלמתי עם הספירה של וואן פיס.
טוב, אז זה שוב כפול 2, אבל הפעם זה חלקים האלה. לוקחים את זה, זה, שמים ככה, תיכול ונראה, ושמים את זה לצד השני שלו. אוקיי, טוב, אז יאללה, ממשיכים. מה שראיתם עשיתי כזה. לוקחים את זה פה, ככה. זה בדיוק כמו השני. לוקחים את זה, מכניסים לכאן, וגם עכשיו את השני. אוקיי, לוקחים את הליצן, שמים את זה על הראש שלו, כאילו יש לו סירה על הראש. רגע, אני אנסה להרכיב. אויש, לא הפעלנו. טוב, אז עשיתי את זה עד עכשיו, כי בטעות לא הפעלתי. היינו צריכים אחד כזה, עכשיו עוד 4 כאלה, כמו שיש לנו. שמים אחד כאן, עוד אחד, בדיוק כמו השני. גם פה. תודה. לוקחים את זה. הופה. סבבה. עדיין צריך לשאת זה ככה. לוקחים 2 כאלה. מחברים אותם, שמים פה, יאללה. ככה. לוקחים כזה, שמים את זה פה, עכשיו לוקחים את השני, כנף שנייה. לא, רגע. כאן. הנה, כמו שאמרתי. לוקחים את שתי אלה. עכשיו אני אגיד לכם מה עושים איתם. צריך את זה על זה, ואת זה פה. בדיוק כך. את זה לוקחים, שמים פה.